התחלתי. אוקיי. אני פותחת את תוכנת וורד. אני רוצה דף חדש, קיצור מקלדת קונטרול N. ניו, חדש. עבודה בראשי פרקים על אירלנד. אני רוצה שהעבודה תכלול לי 16 עמודים. אני מסתכלת בצד ימין למטה, כתוב לי כאן עמוד אחד מתוך אחד. קונטרול אנטר 16 פעמים, ואז יהיה כתוב לי 9 מתוך 9, עוד קונטרול אנטר, כמה שאני רוצה. אני חוזרת, ואני רוצה כאן כותרות. כשאני כותבת כותרת העת העתיקה, בעברית רצוי, אוקיי? אני מסמנת אותה, ובלשונית בית אני מבקשת שהיא תהיה כותרת. ברגע שסימנתי שהיא תהיה כותרת, הוא יודע, כשאני אוסיף את תוכן העניינים, להוסיף גם את מספרי העמודים וגם את שם הכותרת. אוקיי? אני אוסיף עוד כותרת לדוגמה, אני אדפדף קצת, ואני אוסיף כאן כותרת נוספת, השלטון האנגלי, וגם אותה אני אסמן ואבקש כותרת. אוקיי? אני חוזרת לעמוד הראשון, ואני מוסיפה כאן בלשונית הוספה, עמוד שער. איזה שבא לי מה שמוצא חן בעיניי. קליק, החלטתי. מה זה עמוד שער? לשונית הוספה, עמוד שער. עמוד שער למסמך שלי, לעבודה שלי. כותרת המסמך, אירלנד. מגישה? בסדר? עמוד שער יש לי. אני מגיעה לעמוד מספר 2. כאן אני מבקשת, בלשונית הוספה עדיין, כמו שקודם הוספנו טבלה, ואנחנו נוסיף טבלה בסעיף 8, הפעם אני רוצה להוסיף תאריך. יש לי תאריך לפי לשונית הוספה ואז תאריך. יש לי סוג לוח שנה לועזי, וסוג לוח שנה עברי ערכי. פעם אחת אני בוחרת תאריך. בטח, תכף אני אגיד לך גם מה התאריך היום. הוספה. עברי ערכי, לפי הירח, אנחנו יהודים. היום י' בתמוז. מסתבר. בסדר? לא רוצה שהוא יהיה כותרת, ולכן אני מסמנת את התאריך ומברישה גם את התאריך העברי, מסמנת את התאריכים ומעבירה לצד שמאל כנהוג. עכשיו אני בלשונית הוספה, הוספתי תאריך ושעה, הוספתי טבלה, אני יודעת איך, היפר קישור, אני גם יודעת איך. עכשיו אני רוצה להוסיף מספרי עמודים. איפה? איפה שאני רוצה. מה שאת רוצה, שלך. מיקום נוכחי, ראש עמוד, תחתית עמוד, שולי עמוד, מה שבא לך. אני רוצה לשים בראש העמוד את הגודל הזה. בסדר? זה מה שבא לי. כל דף שלי יקבל מספר. עכשיו אני רוצה להוסיף קישור, אתם יודעים, טבלה, אתם יודעים. אני עומדת בעמוד מספר אחת שאחרי העמוד, אחרי העמוד שער. שוב, אני בהוספה, והפעם, סליחה, אני בהפניות, ובתוך הפניות אני רוצה להוסיף תוכן עניינים. מיכל, את מאלה שכתבו את המספרים ביד ותוכן העניינים? ליס, אני לא רוצה לשמוע. רגע, אני מקליטה. הפניות, תוכן עניינים, ואז אני בוחרת איזה סוג של תוכן עניינים אני רוצה להוסיף. בא לי את התוכן עניינים הזה, קליק אחד, ואז אני רוצה שתסתכלו, הוא הוסיף לי גם את התאריך, כי הוא היה מסומן ככותרת, וגם העת העתיקה באיזה עמוד, השלטון האנגלי, ובאיזה עמוד. יש? כשאני אעדכן את שאר העבודה שלי, כי יש לכם כאן עד סעיף וו, אז קליק על עדכן תוכן עניינים, והוא יעדכן בשנייה. קליק על עדכן את הרשימה כולה, קליק, והוא יעדכן. שמירה, ולא רק שמירה, אני רוצה גם שמירה כ-PDF. PDF, מסמך נעול. יש? קובץ. שמור פעם ראשונה כדוקיומנטס, כנקודה דוקס, פעם שנייה, שמירה בשם, והפעם אני רוצה
רואים שברירת מחדל תמיד תיפתח לי תיקיית מסמכים. אני רוצה לשנות כאן ל-PDF. PDF קובץ נעול, שוב, בערבון מוגבל, גם PDF אפשר לפתוח, אבל PDF הוא קובץ הרבה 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 יותר חתיך. בסדר? אז כל קובץ שנשלח, לא נשלח אותו פתוח, בטח לא עם כל הקבקובים האדומים וכולי, אלא נשמור אותו בשם, כנעול, הפעם בסיומת PDF. בסדר? זה מה שאני רוצה מכם. רגע.